אז יש פה עץ פיקוס שהורידו ברחוב. הסיבה שאפשר לעבוד נוח מאוד עם העץ כרגע, כי הוא רטוב. אחרי שאני אגמור את כל מה שאני רוצה לעשות, וזו ההתחלה שלו, ואני אעמיק את זה והכל, אחרי שהעץ יתייבש, אז אני אוכל לעבוד במחרטה שוב על על השטחים הגדולים, לשייף אותם, וגם הוא יהיה מבריק, אבל לא מבריק מדי. זאת התחלה של העבודה. עם האגרטל הזה אני אעשה, הוא יעבור את אותו תהליך, ואחרי שאני אסמן איפה אני יכולה להיכנס, אז אני אעשה גם פה את הטבעות האלה, ובסיכומו של דבר ייווצר לי מין פסל כזה של שני אגרטלים שנכנסים אחד לתוך השני באופן הזה. אז כרגע אני יוצרת עם מפסלת ופטיש. אני יוצרת את הטבעות האלה.